כסף מהבנק. היו הופעות, היה במים הופעות. ולפני שהגיע המרכזית שמופיעה, היה מפעיל. וכל הזמן נשאל את זה ורוצה לעלות. פתאום היא הצביעה. הוא קורא לה יונה. איזה שיר את רוצה לשיר? אמא יקרה לי. עמדה על הבמה, אמרו לאנשים שלא מכירה, שרה אמא יקרה לי. לא יאומן. לא ידענו לך, פתאום ראינו את העולם. אבל להיות בשקט. הרוח שתחלת ראש הרחוב לא מקבל זה עוד פעם.